יפה. עכשיו שלום לארז ודרו, דובר תא מגמה ירוקה במכללת תל חי. שלום ארז. ערב טוב. מה העניינים? מצוין. יופי, אני שמחה שאתה פה. היום אנחנו רוצים לדבר על מחזור. מחזור. כן. למה בעצם? למה זה כל כך חשוב הדבר הזה? היום מה שקורה אצלנו בישראל, שזה עסק שהוא עדיין בחיתוליו, מה שנקרא. כן. אנשים עדיין לא מודעים בדיוק מה בעצם נותן לנו כל רעיון המחזור, איפה אנחנו בעצם חוסכים. כן, כל פעם שאנחנו יוצאים את ארצנו הקטנה, אנחנו מגיעים לאירופה וכדומה, ומתלהבים מכמות הפחים והצבעים שלהם, איך כולם מפרידים. כן, אז מה צריך בעצם? מה לא עושים עדיין אצלנו בעצם? מה שלא עושים, הרעיון הכללי ככה שאני מנסה להוביל אותו, זה בעצם רעיון של לעשות קומפוסטציה, קומפוסטרים, דבר שהוא יכול, כל משפחה יכולה היום לעשות את זה בבית שלה, בלי יותר מדי השקעה כספית, גם לתרום, לשמור על הסביבה, גם מצד שני, כן לחסוך לעצמם כסף, לדשן לעצמם את האדמה. מה זה אומר יכולה לעשות בבית שלה? לרכוש את זה? לא לרכוש, יכולה או לרכוש מסובסד. יש מבנים, כן. יש מבנים שהם מסובסדים על ידי העיריות או על ידי המועצה. או כמו שאני למשל סטודנט עשיתי, לוקחים 4 רפסודות, מחברים, וזה כל מה שצריך, קצת גזם ככה יבש. זה למתקדמים, ארז, זה לדוברי תא מגמה ירוקה. בסדר, ואז אנחנו מתחילים להפריד את הזבל, נכון? לאורגני וללא אורגני? נכון. 60% בעצם מהזבל שלנו בעצם זה זבל אורגני. מה שאומר שאנחנו יכולים לחסוך את כל שינוע המשאיות. זה עצום, 60%. המון. המון. גם את פחות מסעיות ייכנסו לך לשכונה, פחות שינוע של מסעיות שצריכות לקחת את הזבל. גם לשמור קצת יותר על הטבע, על הסביבה. עכשיו, זה לא נורא מסריח בבית במילים פשוטות? ממש. מבעבע, כי זה מתבשל כזה בתוך עצמו, נכון? הכל שם תוסס. הרעיון הוא לא לשים את זה באמת בתוך הבית. אתה שם את זה 2-3 מטרים מחוץ לבית. אם אתה שם כל גזם, כל עלים יבשים, זה בעצם גם מוריד את הסירחון לגמרי. אין בכלל ריח. וגם מרחיק יתושים. זבובים, בעצם לא מפריע בכלל להתנהלות יפה. שלך בתור... אז המשפחה נתרמת, ואיך אני מסייעת לסביבה? התחלת לומר שאני קודם כל מונעת את כל השינוע הזה של הזבל ממקום שינוע, למקום. גם שינוע, גם אתר תהנים שהיום כל הפסולת שלנו הולכת אליו, בימים עוד שנה, שנתיים מהיום עומד להיסגר מגלל תפוסה מלאה. ואני עצמי יכולה לעשות בזה שימוש לדישון של הגינה. בהחלט. יפה, טוב, נשמע מעולה, אנחנו ננסה בבית ונדווח לך בשבוע הבא. תודה רבה, ארז, שבאת. תודה.